צלם עוד פעם בחוץ. עכשיו הוא לא קופץ לזה? אתה יכול לצלם באמת את הזוג צופיות שם, נמצאות שם עכשיו הם עבור לשיח השני. אחת ישנה אופה. רק שלא תשברו את הפיפלם. את הבעיות שהיו בהדלקה, ותכף זה יקבל לנו שוב. תסתכל לאבא. זה וידאו, עכשיו תסתכל. וידאו, צריך לזוז. תסתכל לאבא. כן, תוריד את הכספה שאפשר יהיה לראות. נו, תזהו, עושה פתח את הפה. יפה מאוד. תראה איפה שנפלה, תראה איפה שנפלה. אה? כאן, כן. מה אתה עושה, אמיאל? מה אתה מבשל? עוגה. עוגה? כן, מה אתה עושה? יפה מאוד. בוא, בוא, יונה, מהר, מהר, תשיג אותו, תשיג אותו. לא, רק לאט לאט, ללטף קצת קצת בעדינות. הוא אוהב שבעדינות עושים את זה. כן. בעדינות, בעדינות. אבא. יו, אבא. מאמי. מאמי גם. קדימה, תעשה דיו. תראו את התמונה. תסתכל, עדין, בוא תסתכל רגע. עדין ביונה, בואו. תגידו כל... אמא של אבא, אמא של אבא. בואו תסתכל מה מצויר פה. מה רואים פה? איזה פרי יש פה? איזה פרי?
עכשיו זה וידאו, אז תספר לנו איך עשית. איך זה הגיע לך ליד? עוד אחד אחרון, גם זה, גם את זה. קצת, גם אתה רוצה את זה? אתה רוצה, אולי נרים אותך ואתה תקטוף? כן. אבל הוא לא יצליח. Yeah, bring them, we'll take the photo. Just close the TV in. גלגל על הראש, זר על הראש, יופי, שרשרת בודק בזה. אני תשמי, ביבי, זה היה פה משהו כזה, תראה לי רגע, תשמי עמיאל, שב בשקט. מה זה וזה? זה אותו דבר. זה מגיע. רגע, חכה, לפני שאתה... בסדר, אבל לפני שאתה פותח, תשים את זה שורה בשביל זה. את שני אלה תשים להם בשורה. אבל מה עשית את הוידאו? כל אלה אתם בזה. אני חושב את זה more in one whole thing. תרגע, תרגע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בריאה פרי גפן. מה עם קידוש לט"ו בשבט? יש? עכשיו. השקני יפוח, עד השם השפט זורחת, ציפורים לראש כל גג, מבשרו לכל הרב. בוא אחד. ט"ו בשבט הגיע, חג האילנות. ט"ו בשבט הגיע, חג האילנות. יפה מאוד כל הרב. עכשיו? כן. אשקלי יפוח, על שמש בדורחת, ציפורים מראש כל גג, מבשרות לכל הרג, ט"ו בשבט הגיע, חג האילנות, ט"ו בשבט הגיע, חג האילנות. יפה מאוד. עוד שיר? איזה עוד שיר יש לכם? יש חור בדלי. מה זה? אז תיקח את זה. עוד אחד. מה זה? זה עמוק. בכוונה יש חור בדלי. ואחר כך חזרתי לתל אביב, לא היינו בקשר הרבה זמן, ופתאום מצאנו את עצמנו באותו גרעין, הולכות לאותו קיבוץ בנחל ביחד. מה? כן, אז זהו, אני הלכתי לקורס מ"כים, אז לא הייתי רוב הזמן באשדות יעקב, ובאתי... איך זה שאת לא הלכת לקורס מ"כים? מאוד שמחתי שדבורה לא בחרתי. דבורה הייתה ככה... אי אפשר היה לוותר עליה בגרין. עמוד תווך. כן, לא יכלה לפרוש פתאום להשאיר את כולם. נתנו את האחוזים של כאלה כמו דווקא, שמאוד רצו להיות פייטר. מי שרצה, אני לא יודעת. אבל אז, אחר כך אני ראיתי שאם...